בארצות הברית של שנות ה-50 וה-60 עדיין שררה אפליה, גזענות, אפליה תרבותית וכלכלית נגד אפרו-אמריקאים וקבוצות אתניות לא לבנות נוספות. הגזענות וחוסר השוויון באו לידי ביטוי בהפרדה פיזית בתחבורה ציבורית, ברכבות, באוטובוסים, במסעדות וחדרי שירותים ציבוריים. אפליה דרך חוקים, דרך השלטון. האם מישהו אז היה יכול להעלות על דעתו שבראש המעצמה הדמוקרטית והחזקה בעולם יעמוד נשיא אפרו-אמריקאי? האם מישהו יכול היה להאמין שאומנים, מעצבי דעת, קהל, אנשי תקשורת, שחקני ספורט יהיו מודל הערצה לצעירים רבים? כנראה שמספיק חולם אחד וחלום אחד. היום מציינים בארצות הברית את יום הולדתו של הכומר האפרו-אמריקאי מרטין לותר קינג הבן. הוא היה הדובר הראשי של התנועה לזכויות האזרח, אשר מחתה נגד האפליה על רקע גזעי, והוא דגל במאבק בלתי אלים בשנות ה-50 וה-60 של המאה ה-20. בין הפעולות הרבות שלו זכורה הצעדה בוושינגטון למען תעסוקה וחירות. במהלך המצעד נשא את הנאום המפורסם שלו, יש לי חלום. ב-1964 קיבל את פרס נובל לשלום, וב-1968 נרצח על ידי מתנקש. יום החג הלאומי גרם לי לחשוב על הטיול בחלקה הדרומי של ארצות הברית. ראיתי ערים מקסימות, נקיות ותיירותיות, אבל בל נשכח שבערים אלו נערכו מחירות פומביות של עבדים אפרו-אמריקאים, מחירה של בני אדם, מחירה של ילדים ונשים לכל המרבה במחיר. בטיול בין עצי המגנוליה, באחוזה מטופחת להפליא, אפשר היה לראות את מגורי העבדים. המראות האלה החזירו אותי למחשבות על הזוועות, על העונשים, שלילת החופש ושלילת זכויות של העבדים האפרו-אמריקאים. אך בתוך כל אלה מצאתי גם תקווה ואופטימיות. אופטימיות שניתן ואפשר לשנות דברים. אופטימיות ששום דבר אינו גזירת גורל, רק צריך להאמין ולעשות מעשה. הכל טמון בנו, האנשים, במידות, בסל הערכים שלנו, בתרבות ובמסורת שאנחנו חלק ממנה, וביכולת שלנו להפיץ את אותם ערכים. בתקופה זו שאנו חיים, שבה עולם הערכים משתנה אל נגד עינינו, שמידות טובות ומוסר ניתנים לפרשנות, שגזענות ואנטישמיות מרימים את ראשם, שערכים עליהם גדלנו כגון חמלה, חסד ואהבת לרעך כמוך, לעתים נצבעים בצבעים של אלימות, דאגה לעצמנו ולא לאחר, הסתה וגידופים. אסור לנו לאבד את התקווה. אסור לנו להיכנס למקום המתגונן, המפחד. נהפוך הוא, עלינו להציע תקווה ואופטימיות, לחבק את אלה שלא חושבים כמונו, לגלות אמפתיה ולנסות להבין ממה הם חוששים. והכי חשוב, לקיים דיאלוג. ועל בסיס מה נקיים דיאלוג? ובכן, ב-1948 נחתמה מגילת העצמאות של מדינת ישראל. מגילת העצמאות הינה טקסט מכונן בחיי האומה שלנו, טקסט מרתק המהווה בסיס למשטר דמוקרטי, המוסרי והרוחני של מדינת ישראל. טקסט המספר את סיפורו של עם עתיק יומין, על סיפור תקומתו, מורשתו וערכיו היהודיים, שגם בימים קשים לא שכח את חזונו לשוויון, ללא הבדל דת, גזע ומין, ויחסים של שכנות טובה עם האחר. על תוכנה של מגילת העצמאות חתמו כמעט כל נציגי העם. מלבד בן גוריון שרובנו מכירים, ניתן למצוא גם את בכור שלום שטרית, חבר מנהלת העם, נציג הספרדים, שנולד בטבריה למשפחה שעלתה ממרוקו, והיה לשר המשטרה הראשון של מדינת ישראל. דוד צבי פנקס, נציג המזרחי, שר התחבורה השלישי, יליד הונגריה, ממייסדי המזרחי, תנועה פוליטית ציונית דתית. הרב יצחק מאיר לוין, חבר הכנסת ושר הסעד הראשון בממשלת ישראל, נציג אגודת ישראל, ארגון יהודי אורתודוקסי שקם בפולין. גם ניתן למצוא את סעד יעקובשי, חבר מועצת העם, נציג התימנים, שהיה מחנך, נולד בתימן, והיה מראשי יוצאי יהדות תימן. ועוד רבים וטובים מכל קצוות הקשת הפוליטי, שבאו ועלו וחתמו על מגילת העצמאות.
כאיש חינוך אני מקווה שדרך מגילת העצמאות נוכל לקיים דיאלוג פורה ונדאג לחנך את הדור הבא על בסיס הדברים המשותפים שיש בינינו ולא על בסיס הדברים המפרידים.